אנדרי ציטרון חוזר עם מידע שימושי לאזרחים הזרים שרוצים לבקר ברומניה. מידע שימושי. אזרחים זרים המתגוררים או בעלי תושבות ברומניה, או אשר מגישים הוכחה לכך שהם נמצאים למטרת לימודים לפחות 6 חודשים, יכולים להגיש בקשה לקבלת רישיון נהיגה. עבור אזרחים זרים אשר באים לעבוד ברומניה, ישנם גם בתי ספר בהם מתקיימים קורסים בשפה האנגלית. גיל המינימום הוא 17 שנים ו9 חודשים. עבור קבלת תעודת יושר ממשטרת רומניה, קבלת אישור רפואי ופסיכולוגי בדבר כשירותו להשתתף בקורסים. בנוסף לאלה, נדרש גם תצהיר נוטריוני כי לא היה ברשותו רישיון נהיגה במדינה אחרת, או כי לא נשללה זכותו לרישיון נהיגה בעקבות פסק דין. קורסים אלה בשפה האנגלית מיועדים גם לאזרחים רומנים אשר ברצונם לקבל רישיון נהיגה וינהגו במדינות אחרות מחוץ לרומניה. עבור המרה של רישיונות נהיגה, ימסור המבקש באופן אישי את המסמכים הבאים בלשכת רשות הרישוי במסגרת המינהל המחוזי באזור מגוריו. רישיון נהיגה זר, במקור, תרגום מאושר של הרישיון לרומנית, למעט רישיונות נהיגה שהונפקו על ידי מדינות חברות באיחוד האירופי, האזור הכלכלי האירופי והקונפדרציה השוויצרית. מסמך המאשר את אובדנו, גנבתו או היעדרותו המוצדקת של רישיון הנהיגה. במידה והונפק על ידי מדינות חברות באיחוד האירופי, האזור הכלכלי האירופי והקונפדרציה השוויצרית. במידה והמסמך אינו ערוך בשפה הרומנית, יש להגיש גם את תרגומו המאושר לרומנית. עבור המרת רישיונות הנהיגה, המבקשים ידרשו להציג גם תעודת זהות, במקור ועתק, דהיינו, תעודת רישום, היתר שהייה, תעודת תושב, במקרים של אזרחים זרים. יש צורך גם באישור רפואי בהנפקת יחידה רפואית קהילתית מוסמכת, אך גם קבלה עבור תשלום אגרת רישיון נהיגה. שניתן לשלם בדלפק. לעומת זאת, את המסמכים הבאים לא ניתן להמיר במסמכים מקבילים ברומניה. רישיונות נהיגה בינלאומיים, רישיונות נהיגה שנאבדו או נגנבו או אשר פג תוקפם, למעט אלה אשר הונפקו על ידי הרשויות במדינות חברות באיחוד האירופי, האזור הכלכלי האירופי והקונפדרציה השוויצרית. רישיונות נהיגה אשר נפסלו או כפופים להגבלות שאינן עומדות בתקנון האירופי, או הושעו או נשללו במדינה אחרת. רישיונות נהיגה זמניים. על מנת לקבל רישיון נהיגה, עליכם להירשם לבית ספר לנהיגה המוסמך על ידי רשות הדרכים ברומניה, במסגרת משרד התחבורה ובהתאם לסוג הרישיון. לעבור קורס נהיגה תיאורטי ומעשי, במקרה של רישיון מסוג B, לפחות 24 שעות הדרכה תיאורטית ו-30 שעות הדרכה מעשית.